הרב הירשמן, בפרשס קוירח, כתוב שה 250 אנשים שקוירח זיקני אוהידו, הלכו והקדוש ברוך הוא הוריד אש ושרף אותם. מה שקרה? מה עם המחתות שלהם? הם החזיקו הרי מחתות של קטוירס. מה עם המחתות? מה קרה עם זה? אז השם אומר, וידבר אדוני אל מויש אל אמור, אמור אלוהינו בן אהרן הכהן, ויורם את המחתות מבין השריפו, וזו איש שבתוך המחתות זרי אולו לאורץ מה המחתות, האיש שנמצא בתוך המחתות תשפוך על הרצפה ותיקח את המחתות. מה זה וזו איש זרי אלו? תזרוק את זה על הרצפה. את האיש? לא, כתוב, את המחתוס. את האיש שבתוך המחתוס, זרי אולו לאורץ. איך אפשר לזרוק אש? יש שם קטוירס. כמו תחלים. אבל הקטוירס היה ליד אוהל מויד, עכשיו אנחנו לאזור של הבית של דוסר לבירו. הם כבר מתו שלום. עכשיו הולכים לך באוהל מויד. יש שם 250. את הקטוירס שדולק שם, תשפוך את כל מה שהם עשו שם על הרצפה. כן. כי קודם ישו המחתוס ואוסורים בעני המחתות, אסורים בעני. אז מה אתה עושה מזה? אז הוא אומר כך, אשמחתו שחלטו עם מועילה ונפשו יסום ועושו יסום ריקועי פחים ציפוי למזבח כי קריבו לבני אדוני והקדושו ויהיו לאויז לבני ישראל. הירוי זה כאלה מטות שדבוקות למזבח. ניח, למה לעשות את זה לאויז לבני ישראל? כל מי שאלו, מה זה המטות האלה? שיועמו, מה הם דבוקים? מזבח הזור או מזבח הרעה הזה? כי מסתום, הרי קטוירס עושים מזבח הזור, השאלה היא... אומר רעש, רעש אומר, המזבח הנחוישס. הנחוישס, שמה זה אומר? לא מזבח הפנימי. לא, אז מה המזבח החיצוני שמקביל קורבונס? לא יהיה למזבח הזוב, שהמחת לסוי נחוישת, והאיך הוא יש נחוישת המזבח הזוב, לא יכול להיות כזה דבר. מוכרחים לעשות את זה, המזבח הנחוישת. מה זה מזבח הנחוישת? מזבח הנחוישת, מה יקטור על מזבח הנחוישת? קורבונס. קורבונס ונדי, ונדי, כן, ואת הקטוירס עשה מזבח הזוב, בפנים. אז מה עשה? לא, אבל מזבח הגיל, זה היה אבן. אבן, אבן. אבל למה נחוישת? נחוישת, זה היה אפר ונחוישת. הציפוי היה נחוישת? כן. אז עשו, עשו עוד נחוישת. עוד נחוישת, כן, כמה. אה, זה היה לפני האוילו, לפני שעשו מזבח האוילו. כמו שאמרתם. על זה הקריבו את הקורבנות. כן, במדבור. לא, לא את ה... את האוילו, את האוילו הם מקריבים. אבל לא את הזו מזבח הזו, לא עשו את הקטוירס. לא, לא, אתם צודקים. זה לקטוירס. וזה להאיך להיה מזבח הזו. כן. אז עכשיו... היא ככה, לא זו הכוי. אין את מחצה נכוי. אה, לא הרוי. לא הרוי. אמורה ללוזו בן אהרן הכהן כי אהרן הכהן היה כהן גודל, הוא לא אמור לעשות את זה. אני יודע למה, כאן היה עצמו אלו לזו. אז שהקריבו הסרופים, עכשיו אתם קוראים להם סרופים. הרחיים, הוא אוהב את הרחיים. החבר שלו הרחיים. הוא מכין לו ארבעת כל שבוע. אז הוא אומר, למה אמור ללוזו? למה אמור ללוזו? למה לא לארון? למה לא לארון? למה ללוזו? אז הוא אומר, לצד שלא יחשיב השם, אדומו שיעז על דאר שקוראים קודם, אוי לצד שדאר נעשה המשפט ומייס ומקריד על המוכתוס, לא ירוצו השם שיעז על עוד ארום הסמכת. בגלל ארון זה נהיה... המחלויקס. אז הוא לא רצה שארון ילך וישים את זה, אלא זה הוא אמר ללוזור בן ארון הכהן. יו, שלא... הפרדה. ממש ככה. כך הוא אומר. למה יעשה לוזור לוקח את זה? והוא שם את זה. אשר יקרובו הסרופים. מעניין, עכשיו קוראים להם שרופים. למה לא? כן, אבל שהם נשרפו כבר. מה? הם נשרפו כבר. זה הולך על עצמם. כן, על עצמם, כן. עכשיו הם כבר שרופים. השרופים. כן, כן. הם כבר שרופים. לא, לפני זה ראינו החטואים האלה. כן, כן. עכשיו אנחנו רואים קוראים להם שרופים. וירקום, סיפור להם מזבח. זה חטואים, שרופים. נו. למה יישא? מה אתה צריך וירקום? אויס גיצי. לא, הדביקו את זה למזבח. לא, לא, לא. ריקוע. ציפוי למזבח, כתוב. מה זה והירקו? אבל תראה, ציפוי למזבח. ראש הזוקטפס, ראש הזוקטפס אף יידיש. איינבריץ', איינבריץ' בלעצה. אויס גש לוג. אויס גש, אויס גשלום. אויס גשלום, אויס גיצאים. אויס גיצאים, יו, יו. אויס גיצאים. צריך אף מזבח, יו. אבי מיניך. נו. למה עשו את זה? זיכור לבני ישראל למען השלוי יקרא וזום. אה, זה דייצ'יש, אפשר, איפה זרע של דייצ'יש? דייצ'יש, אז אנחנו במדרש הארון. יו? יו. השלוי מזרע הארון, לאק תקטורס לפני אדוינוי, ולא יהיה חיקור הרווחה, דוסוי כאשר דיבר אדוינוי ביד מוי שלוי.